בואו נראה תמונת היום שלנו, והיא מדהימה. היא פתיחת תחנת משטרה בג'סר א-זרקא. שימו לב לחברים בתמונה. שוטר, איש לא מזוהה, ראש הממשלה בנימין נתניהו במבט שמאלה, גלעד ארדן לא רוצה להיות שם. רגע, נתניהו פוזל שמאלה? מסתכל שמאלה, יכול להיות הוא ראה את אבי גבאי, מתקרב. לא, הוא דווקא מסתכל לימין. בדיוק, תבין, זה דוקטור לימין. לא, דוקטור. הגיע הזמן שילמד. אני רוצה שתריצו בבקשה את הסרטון, הראל אומר, ראש הממשלה, מסתכל שמאלה. לא, הראל תראה. והמפכ"ל, שוב, קצת נראה כמו אביר בעלות היגן. אין דבר יותר טרגי ממפכ"ל משטרה שהצדעה לא מתאימה לו. לא, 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 אני חייב לומר, אני, בניגוד למה שחושבים, אני חושב שאלשך הוא לא אישרה. אני גם לא חושבת שהוא אישרה. מי חושב? לא, יש אנשים שכאילו, אין פורים. הוא נקלע לאיזה סיטואציה. שצריך לטפל בה. הוא נקלע לסיטואציה. עכשיו, למה אנחנו מדברים על זה? כי אחד הדברים, בנו שתי תחנות. יש שם לתמונה הזאת. איך קוראים? חתונת הדמים. לא, חתונת הדמים, למה? הם יושבים. מי זה הבחור מהספצנאץ הזה שם אחורה, ולמה הוא לא היה? כשאיקל אמיר היה עם המפתח. אנחנו לא יכולים את איזה ההקשר. טוב, ההקשר הוא כזה. היום השר לביטחון פנים וראש הממשלה והמפכ"ל הסתובבו ביחד. היה להם כזה רנדבו. יום כיף. הם עשו יום כיף. הם הקימו שתי תחנות משטרה בשתי ערים ערביות. בג'סר א-זרקא ובכפר קנה. בג'סר א-זרקא התקבלו בצורה יותר נעימה. בכפר קנה, גלית, היו הפגנות. מה? היו הפגנות. היו הפגנות, הראל. הרשימה המשותפת הפגינה גם על סיפור אלקיעאן, שעדיין מח"ש לא גמרה עם בית או עם מסקנה מה קרה שם. שתיים, וגם כן שאלה, כאילו לא רוצים אתכם כאן. ואז תהיה, גלית, הרי האינטרס האמיתי של החברה הערבית, הם בעצמם אומרים שיש שיטור במקומות האלה, לא? תשמע, קודם כל הם מפעילים כוחות משלהם. זאת אומרת, יש להם סוג של משטרה מאולתרת, והיא עושה עבודה, אתה יודע מה? לא רעה. לא, היא עושה עבודה רעה מאוד, הרוב הם נרצחים שם. אנחנו עוד מעט נדבר על אייטם נורא חשוב, וזה הנשים שנרצחות במגזר הערבי. זה באמת שטח, אני לא יודעת כבר אם נאשים את משטרת ישראל. אז איך אתה אומר שהמשטרה שלהם עושה עבודה טובה? אני ראיתי המון כתבות על זה שהם קמים, זה משמר אזרחי על סטרואידים, הם מנסים, ברור שזה לא משטרה מסודרת, זה גם לא קרוב לזה, אבל מסתבר שזה עדיף להם על פני משטרת ישראל. זה לא עדיף. אז מה, מה הסיפור? אתה מבין בלעותי. קודם כל, זה לא הרשימה. קודם כל, זה לא המשותפת. מי שהפגינו שם זה החבר'ה של בל"ד מתוך המשותפת. מתוך המשותפת גם אחמד טיבי וגם הקומוניסטים מבקשים תחנות משטרה, ואתה יודע, והם אמרו את זה. וצריך להכניס משטרה, וכל הכבוד שהתחילו לעשות את זה, ככל שהמשיכו לעשות את זה, להוציא את הנשקים. אבל אם הם התנגדו, אבל למה התנגדו? מהכפרים ומהערים הערביות, להוריד את האלימות, הגיע הזמן. הכל טוב ויפה. למה אתה בתור מומחה שלנו לענייני, אתה שמאלני, לענייני מיעוטים? כן, וודקה קוקוס, תסביר לי, מה אתה צוחק? זה לא ירד ממני. לא ירד לך לנצח, תסביר לי, אוקיי, הרי הם יודעים שזה האינטרס שלהם. אני חושב שבתוך, זה הקרע שיש בתוך המשותפת, בין בל"ד שהם תנועה לאומנית הערבית, לבין היחידות האחרות בתוך הרשימה המשותפת. אני חושב שבל"ד עושים חטא כלפי הערבים במדינת ישראל. אבל למה? זה לא ברור לי. שמעון! הם חייבים להוריד את האלימות שם, ומשטרת ישראל שם, זה טוב. קשה לה אני לומר כשמאלני. תעזוב אותו, מה אתה רוצה ממנו? לא! תגיד לי, יש עוד מישהו שאתה מבין? למה אתה נותן לו לדבר? אני רק אומר מילה, אתה כבר אומר, תחיל לי. אלה, אולי תצא את מה שאני רוצה להגיד. סליחה. אני אגיד מה ששמעות. אני אומר שקשה לאני ולאנשים בשמאל הישראלי להבין שיש קבוצה מאוד גדולה בקרב ערבי ישראל, שקשה לה לקבל את זה שיש פה מדינה יהודית, שבאה ופותחת משטרות ועושה דברים טובים. ועם זה, צריך לומר שזו נורמליות. זו התקווה וזו העתיד. בסוף, אני חושב שיש ציבור מאוד גדול, למרות אותם אנשים שמוכרים וכו' וכו', שרוצים באמת דו-קיום בשלום, הם רוצים להיות חלק מאיתנו, ושימו לב מי עושה את זה. דרך אגב, ממשלת ימין. אני מסכים, פלייקלין, ממשלת ימין. יש אנשים שקשה להם להגיד את זה, רק שהם מדינת ישראל, לקח 70 שנה. הדבר הראשון שהכי חשוב פה זה שיש פה אזרחים, והם אזרחים ערבים, וצריך לספק להם גם את השירות הזה. זה הבייסיק. זה בייסיק. עכשיו, למה אני אומר את זה? אני רוצה להחזיר אתכם כמה חודשים אחורה. זוכרים שהיה מהומות בכפר קאסם? כל יומיים היה נרצח שם מישהו? איך לא שמענו על זה? כי פשוט זה נפסק. אתה יודע למה זה נפסק? כי יש שם משטרה. זה הכל, אני גר שם, אני עובר שם, ופעם היית עובר בכביש, זה היה מראה די סביר לראות מישהו שמות על איזה אגי ככה. אז אני לא מבינה מכמה שכולכם אמרתם, האינטרס העליון גם של בל"ד הוא שתהיה משטרה שתפקח על הילדים, על אנשים. לא, מסוגלים אותנו. אבל האינטרס שלהם זה שאנחנו נזרק לים ונמות, ולגבי מה שהוא אמר, יתר האוכלוסייה לא עומדת מולם ומפגינה, תפסיקו למרר לנו את החיים ולהרוס לנו. זאת אומרת שהם יותר שונאים אותנו ממה שהם אוהבים את עצמם. אוקיי, זה השורה התחתונה. לפני שנמשיך, בסדר. זה גם דרך להסתכל.
להסתכל על זה. זה גם דרך להסתכל. ואפילו אני מסכים עם זה, אתם לא רואים מצלמה. אני לא מסכים. אבל אני עושה כן עם הראש. אתה יודע למה אני, אתה יודע למה הערתי לך? אם זה כן, אני אגיד לך, כי אתה יכול לדבר נגד השמאל בלי אני. אני מייצג בו את השמאל, על מי אני אדבר? אוקיי. אני מקובל עליך או לא? לא. הוא יכול... אתה השמאל האשכנזי מחבר לו.